אוקיי, השיעור שלנו יהיה על פחדים. יש פחדים שהם לגופנו, יש פחדים רגשיים יותר, יש יכול להיות לנו חוסר בביטחון עצמי, חשש מעזיבה. אוקיי, באופן כללי בואו נתחיל בשיעור. כפי שבואו נחזור על הקווים העיקריים, זה קו הלב, זה קו השכל וזה קו החיים. ברגע שקו החיים מתחיל, בדרך כלל קו החיים מתחיל באופן מקביל לקו השכל, אבל אם קו החיים מתחיל מלמטה ועולה למעלה ואחרי זה יורד, זה מראה לאדם שמפחד מאוד לגופו. וכל דבר באמת יגיד לעצמו, או זה מדי מסוכן, מסוכן לי לטוס, וזה כל דברים כאלה. כדי להתגבר על כך, הוא פשוט אדם צריך לדעת שיש באמת שום דבר והוא יכול להתגבר על כל דבר. דבר שני, בואו נלך לגבעת הלבנה. גבעת הלבנה היא, המשמעות של גבעת הלבנה זה איך אנחנו מסתכלים על העולם, אם אנחנו מסתכלים דרך צוהר קטן או מסתכלים דרך חלון מאוד גדול. ברגע שגבעת הלבנה היא ממש קטנה והיא לא תפוחה, זה יראה לי על אדם שמסתכל דרך צוהר קטן אל העולם. אז אותו אדם הרבה פעמים יחשוב אוקיי, יהיה לו חששות של עזיבה או כל מיני דברים כאלה, או יחשוב שאנשים מדברים עליו, או בגלל שהצוהר שהוא מסתכל על העולם הוא די קטן, זה הדרך שאיך שהוא מסתכל על העולם, ולכן אותו אדם צריך לדעת שבעצם צריך בעצם לחשוב לעצמו שזה לפעמים מה שהוא חושב זה לא משהו באמת, מה שבאמת קורה. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. לפעמים אנחנו רואים, שאמרנו שקו הלב, ברגע שקו הלב, לפעמים הקו הלב הוא למשל מתחיל למטה הרבה פעמים אצל חלק מהאנשים ונוגע בקו השכל, זה מראה לי על אדם שלא נותן בעצם ללבו להאמין לאנשים. הוא צריך תמיד להשתמש בשכל, פשוט להגיד לעצמו, האם בן אדם הזה באמת אוהב אותי, או משהו כזה, אז אותו אדם פשוט באמת לא יאמין לאנשים. אם אני לא טועה, דונלד טראמפ הוא טיפוס כזה. וגם הקו הזה, בדרך כלל ברגע שזה יורד ונוגע בקו השכל, זה מראה לי על אדם שיש לו חוסר סבלנות, וזה מאוד משפיע על האדם, והאנשים מסביבו ממש ממש סובלים מהתנהגות שכזאת. לפעמים יש לנו מצבים כמו למשל בוא נסתכל על האצבעות, זה אצבע מורה. אם אנחנו רואים שאצבע מורה היא די קטנה לעומת, בוא נאמר שאלה אצבע מורה והקמיצה הם באורך שווה, אבל אם האצבע מורה הייתה יותר נמוכה מאצבע הקמיצה והגבעה של אצבע מורה הייתה ממש נמוכה, זה יראה לי על אדם שאין לו ביטחון עצמי. ביטחון עצמי, או גם זה גם ברגע מסוים שהזרת, שיראה לי גם על בלשנות, שהזרת ממש קרובה לקמיצה, כמעט שאין רווח. ברגע שבן אדם שם את ידו על השולחן, לדוגמה, תבקש ממני שישים אותו על השולחן, אז כמעט שאין רווח בין האצבע, בין הזרת ובין הקמיצה. ועוד דבר מאוד, מאוד חשוב, יש דבר שקוראים לו ה-Girdle of Venus. זה מין קערה כזאת שנמצאת בכף היד.
יש אנשים במיוחד שיש להם את הגרידל אוף ונוס, ואם במיוחד שיש אותה בשתי הידיים, זה הרי לי על אדם שמאוד לוקח ללב והוא נפגע ממש בקלות. מקודם שדיברתי על גבעת הלבנה פה, רציתי להוסיף שהרבה פעמים יש, אם תסתכלו על הטקסטורה של האור, יש לנו לפעמים מערבולות כאלה על הגבעות או על האצבעות. המערבולות האלה מראים לי את החשיבה הקיצונית בכל מקום שנמצאים בו. למשל, אם זה יהיה למשל באצבע המורה, ויש לנו יהיה לנו מערבולת בקצה של האצבע, לדוגמה, זה יראה על אדם שבאמת רוצה לשלוט באחרים, כמו שאמרנו שאצבע המורה זה עניין של שליטה, עניין מה אני רוצה בחיים. אז זה יראה לי על... אז באותו דבר, אם יש לנו, כיוון בגבעת הלבנה, גבעת הלבנה, כמו שהסברנו, שזה מראה איך אנחנו רואים את החיים, אז אם יש לנו מערבולת גבעת הלבנה, זה יראה לי בעצם שאותו בן אדם, כל הפרספקטיבה שלו של החיים היא ממש בצורה משוגעת לגמרי, וכל דבר הוא באמת לוקח את זה ללב בצורה תאומית, או הדמיון ממש שלו ממש מפותח. ולכן אם בן אדם יש לו את המערבולת הזאת, בדרך כלל אתם רואים את זה בצורה כזאת, אוקיי? יש כמה סוגים של טקסטורות, לפחות אם לא טועה, אוקיי, אבל זה אחד מהם, וזה יראה לי על בן אדם עם עוד דמיון ממש מפותח בעיקר פה. אוקיי, מה עוד? לגבי ביטחון עצמי, אמרנו שחוסר ביטחון עצמי. הבוהן, כיוון שהבוהן, הסברנו באצבעות, שהבוהן מראה לי הלגו. אם הבוהן היא מסתתרת מתחת לכף היד, אדם מסתיר את הבוהן, זה יראה לי על אדם שיש לו חוסר ביטחון עצמי. כיוון שאנחנו מדברים על חוסר ביטחון עצמי, בואו נאמר לכם שאתם רוצים לדעת אם בן אדם יש לו המון ביטחון עצמי, או אוהב לדבר, או זה, קודם כל הזרת תהיה ממש גבוהה. היא תגיע מעבר לסיגמט השלישי. הקו החיים יהיה רווח ממש גדול בין קו החיים לקו השכל. ובאופן כללי, גם האגו, הרווח בין האצבע המורה הרבה פעמים, תהיה לכיוון טינטל לכיוון הבוהן, שזה יראה לי על הדבר, אדם שיש לו הרבה הרבה אגו, וגם הרווח בין האצבע הלגו באופן כללי. אוקיי? בוא נאמר על קו השכל. קו השכל אמור להיות כמה שיותר ארוך. קו השכל יכול להיות ישר, שזה יותר אנליטי, או שיורד למטה, שזה יראה לי על אדם שיותר בחשיבה פחות אנליטי, פחות יותר לכיוון אומנות. אבל ככל מסוים, אם קו השכל הוא ממש קצר, זה יראה לי אדם שהוא חי את הרגע. הוא לא מצליח לחשוב לכיוון ארוך, אז כל הזמן אותו אדם עלול להיות בפחדים, מה יקרה איתי מחר. כיוון שאותו אדם, קשה לו מאוד לחשוב מה יקרה איתו מחר, אלא
חושב מה קורה איתו ברגע זה. אז תמיד יהיו לו פחדים, מה יקרה איתי. אז אותו אדם צריך להבין, לפתוח את ההורייזן, לפתוח את, את העתיד שלו, ולדעת ש, שהעתיד, שהעתיד יכול להיות טוב. וכל הדברים האלה, כל הפחדים שיש לנו, אנחנו צריכים פשוט לדעת איך להתגבר עליהם. לפעמים אנחנו לא יודעים איך להתגבר על הפחדים, ולכן אנחנו צריכים לקבל עזרה מאנשים. העזרה הכי טובה זה לדעת מי משפחה, קודם כל, ואם יש חברים טובים, נשאול אותם לעצתם, ואני מאמין שהם ינסו כמה שיותר לעזור לכם. טוב, עד כאן השיעור להיום. אני מקווה מאוד שנהנתם, ותשאילו לייק. ביי.